תקשיבו, יש לי מלא מחשבות בזמן האחרון, ואני חייב לשתף אתכם כדי לדעת שאני לא הזוי היחיד. גם אתם חשבתם פעם, איזה קל זה לשדוד בנק? תכלס, מה הבעיה? אני מגיע בלילה עם מסכה וכפפות, שובר את הדלת בכניסה, לוקח את הכסף, יוצא מהבנק, נוסע זריז לנתב"ג, תופס טיסה ראשונה לברזיל. זהו, לא כזה סיפור. זה משהו שעבר לכולנו בראש. אבל אז אנחנו משכנעים את עצמנו שאנחנו לא נעשה את זה, כי אנחנו אנשים עם מוסר. זעם.